לנגד עינינו עמד עניין אחד, הרחבת עשיית החסד ביישוב. מרבית הפעילות היא עזרה לתושבי היישוב שנקלעו לצרה כתוצאה מנפילה בעסק, או פיטורים, או ירידה פתאום במשכורת או משהו כזה, מספר חודשים שהם לא יכולים כל כך לחיות ממשהו. אנחנו אחת לשבוע מעניקים להם סל מזון או מענק כספי בסופר לצורך קניית מוצרים. בעיקר מוצרי יסוד ולא דברים אחרים. לצערנו זה הולך וגדל, לפחות בתקופה האחרונה הולך וגדל. המשפחות, יש יותר ויותר משפחות נזקקות. האנשים אין להם איפה לשלם, איפה לקנות אוכל. האנשים שבהם הגמ"ח תומך זה למעשה הרב והעובדת הסוציאלית. גמ"ח אלול בקהילה שלנו תומך לביטחון החברתי של מדינת ישראל, לביטחון החברתי של הקהילה שלנו. ובסופו של דבר, כך תהיה לנו קהילה יותר טובה, קהילה יותר שוויונית, כי אנו נדע לתת גם לאלה שאין להם. ואנחנו זכינו שמי שיש להם יכולים לתת למי שאין להם, וכך ניצור קהילה יותר טובה. כולם יהיו שותפים לעולם חסד ייבנה של עשיית הגמ"ח הגדולה והצדקה הגדולה שיש בקהילתנו. איש בל יעדר.